הרגת פעם מישהו? מי את אוהבת יותר, את אבא או את אמא? חי בהרגשה שאתה לא רצוי? את הולכת לישון רעבה? עברת שטיפת מוח? למה את לא פשוט מפסיקה עם זה? אני לבד? עליי לשבת? לא מבינים. יונתן, אתה רוצה להסביר לצופים למה אתה עונה בכתיבה? הגעתם יחד? כן, כאילו חברות טובות, אז... מתי מתחילים? ממש עכשיו. לידך יש ערימה של שאלות שקיבלנו מהבית. לא להציץ. סליחה. אתה מוזמן כל פעם להרים אחת, להקריא אותה ולענות. קיצר, אני להתחיל להרים? Ladies first. Ladies. אוקיי. אמירה? יונצ'יק, שאלה ראשונה. וואו. במה אתה שונה? מה זה אומר להיות אוטיסט? אין דבר שאני לא שונה בו. אני שונה בהמון דברים. כמו שהנeuroטיפיקלים, זאת אומרת, אנשים שאינם אוטיסטים, הם מגוונים ושונים, גם האוטיסטים. כל אוטיסט הוא משהו אחר. הרגישות החושית משתנה מאוטיסט לאוטיסט. אני לא יודעת אם זה חושים מחודדים כמו של ספיידרמן או משהו כזה, אבל יכולת לשמוע דברים מיותר רחוק. מאוד קשה לי עם רעש, צורם. ספירות, רעש הדיבורים בבתי קפה. מישהו אחד צועק, זה בסדר, לא משנה כמה חזק הוא יצעק. הבעיה היא שהאנשים הצועקים צועקים בו זמנית. שמתי לב שהרבה יותר קל לתפקד, או כשאני יוצא מעיניים, או כשאני סותם אוזניים. אני גם הייתי מאוד מאוד בררנית בטעמים עד גיל מאוחר, עד גיל 12. כנ"ל. אצלי גם, לצערי, יש את הקטע של המגע. עד גיל מסוים, נראה לי 6 או 7, לא הייתי מוכן שאף אחד אחר יגע בי חוץ מההורים, המשפחה הקרובה. אם אתה נגעת בי, פשוט הייתי דוחף אותך והולך הצידה. אני שונה בהמון דברים, למשל המערכת הווסטיבולרית שלי, למשל הצפת החושים, למשל זיכרון יוצא דופן, למשל עיסוק אובססיבי בחפצים, כמו לימונים. אם אני עכשיו בקטע של מכוניות, אני אסתכל רק על מכוניות, על לוחות רישוי, על החלקים שלהם. יהיה לי איזה גוגל שלם בראש של כל מה שקשור למכוניות ותחבורה. אני אוהב מדע ואני אוהב מוזיקה, ואני יכול לצלול לתוך זה עד כדי לשכוח, לאכול, להתפנות, לישון. מה, אתה רוצה עוד משהו להגיד? אוקיי. זה חתיכת שאלה. בסדר, זה הלחם והחמאה שלי. אם משנים לי פיפס אחד בלוח זמנים הזה, אני יכולה להתחרפן שעות. שמנסה כאילו לקבוע אירועים לאנשים, כן, מתישהו השבוע הזה ניפגש. זה לא, אני צריכה לדעת מתי בשבוע ניפגש. אני לא אומרת את זה בגלל שיש לי 30 אירועים בשבוע ואני חייבת לתאם בין המפגש הזה למפגש הזה. אני צריכה לדעת באיזה יום בשבוע זה קורה, כדי שאני אוכל לדעת את זה. אני יודע מה זה לא ספונטני. זה שאתם רואים שאני מצליח לדבר ככה ולענות את השאלות ככה, זה נס. אני אוהב את ההרגלים שלי, למשל אם אני מנגן בהופעה או בחזרה, תמיד אני אוהב להיות בצד שמאל של המתופף. פעם אחת הלכתי להופעה, וכבר סידרו שאני אהיה בצד ימין של המתופף, ולא יכלתי להתרכז בשום דבר מלבד העניין הזה של המיקום. למשל אי שקט קיצוני, שזה לספר לנו איך הוא מרגיש כרגע. זה לא שאני מנסה להיות שונה או רוצה להיות שונה. אני פשוט שונה. התקשורת שלי, ההבנה איך שאני מבין את הסיטואציה היא שונה. באופן הטבעי שלי זה לפרש דברים באופן נורא מילולי. למשל, אם מישהו אמר לי, היי, הכלב שלך נבח היום. אני מניח שמה שהאדם מצפה שאני אבין מזה, זה שהוא כועס עליי כי הכלב שלי נבח. וזה המסר שהוא רוצה להעביר לי. לא מזמן יש לי חבר שאיבד את חמו, והוא כתב לי בצרפתית, חמי נפטר, והוא כתב את זה עם מלא שגיאות. והדבר הראשון שעשיתי זה לתקן לו את השגיאות ולשלוח הודעה. ואז סיפרתי לאשתי, והיא אמרה לי שהתגובה שלי לא נכונה, שהייתי קודם כל צריך להתייחס לרגשות שלו ולכאב שלו. אתה קם בבוקר, ואתה מרגיש כמו חייזר פה, שנחת במקום הלא נכון, עם החוקים הלא נכונים, לפעמים גם בזמן הלא נכון.
זה כמו להיות אליס בארץ הפלאות. אתה משוטט בארץ הזאת, ולכולם יודעים מה כאילו מקובל ומה לא, מה גס רוח ומה נוח, והם עובדים על ההיגיון הזה, אבל ההיגיון הזה נשמע לך לגמרי לא הגיוני. כאילו כל האנשים בעולם קיבלו מדריך. מה אתה אומר עכשיו? איך אתה תשמע שזה לא ידיע אידיוטי? איך אתה עוקב אחרי זה? מתי אתה עוצר את השיחה? כאילו כולם קיבלו מדריך, אבל שלי נאבד בדואר, ואף אחד לא מוכן להשאיל לו את שלו. יונצ'יק, שאלה הבאה. יון, שב. שב. למה את לא מסתכלת בעיניים? כי זה נוראי. מה? למה זה כזה בעיה שאני לא לפעמים? לפעמים אני כן, לפעמים אני לא. אמא שלי גם אמרה לי שהרבה פעמים אני הסתכלתי על המנורות פשוט ככה. יותר מעניין אותי להסתכל על הסביבה. תמשיך. א', נ', י'. אני... הרגשתי כאילו בוחנים אותי, קשה לי, כאילו העולם רואה אותי. ואם הוא מסתכל לי בעיניים, אז הוא ימצא נקודת תורפה או משהו כזה. זה אינסטינקט שאני מרגישה שאני לא יכולה להסתכל למישהו בעיניים יותר מדי זמן. הלאה. אני וחבריי מסתכלים בעיניים שרואות יותר מכל אל תוך הנשמה. ולכן אני חושב שאנחנו חייבים לשמור על עצמנו. כאילו, כשאני מתפקד בעיניים, אני ממש מרגיש ליטרלי שהמוח שלי נשרף. זה גורם לי להיות עסוק יותר על המידע בליצור קשר עין, ופחות מדי בתכנים של השיח. אתה תתרכז בשמה, ואתה לא יכול בו זמנית גם את העיניים, אז בגלל זה מורידים את העיניים, כי זה כאילו לאמץ פחות את כל הגוף. אוקיי. אמרו לי שאם אני לא מסתכל בעיניים, זה סימן שאני צבוע, שאני שקרן, שיש לי משהו להסתיר. כשמעירים לי אני גם יכול להסתכל, ואני מנסה להסתכל. אני מאוד אומנתי בלהסתכל בעיניים, אבל זה לא משהו שבא טבעי. זה משהו שלימדו אותי בכיתה ז' בכיתת התקשורת. התחלתי עם האנשים הכי קרובים. זה היה מאמץ. אני מסתכל על איזו נקודה בפנים. אני פשוט כאילו לא מסתכלת על העיניים, מסתכלת על הפה. פעם הייתי מסתכל באזור של השיער, ואז אנשים היו שואלים תמיד אם יש להם משהו מוזר בשיער שלהם. אז הבנתי שהנקודה היא לא כל כך טובה. אז הקפדתי יותר להסתכל באזור הזה, או בשיניים. טוב. מי עכשיו? תור אסף נראה לי. בוא ניקח עוד שאלה. עכשיו זה סיפור. תמיד ידעת שאתה על הספקטרום? איזו שאלה מעניינת. לא, התשובה היא ממש לא. אין לי מושג מתי אובחנתי. הייתה לי סייעת לבית ספר מאז כיתה ב'. אמרו לי שיש לך קשיים. שלחו אותי לריפוי בעיסוק, פסיכולוגית, קלינאות תקשורת. אמרתי, מה פתאום, אני לא כזה, אני בתקשורת, תראו, אני מדבר איתכם. תמיד ידעתי שאני שונה. הייתי בגן מיוחד, הייתי בחינוך מיוחד. ספר יסודי רגיל, תיכון רגיל, בגרות מלאה, הכל. אבל תמיד הרגשתי שאולי במקום מסוים אני מאבד את הדברים או לאט יותר או בצורה לא נכונה. תמיד ידעתי שאני הילדה המוזרה. להיות הילדה המוזרה היה חלק מהזהות שלי בבית ספר, בתיכון, בכל זה. זה לא היה כאילו אפילו משהו שהתביישתי בו. אני בכוונה ניסיתי ללכת אחרי האימייז הזאת של להיות הילדה המוזרה. מגיל, כן. תמשיך. מגיל. ידעת שאתה על הספקטרום מגיל שנה. בגיל 14 אני איכשהו גיליתי את זה לבד. ראיתי את הפרומו לפלפלים צהובים, ואני פשוט כאילו פתאום רואה את עצמי שמה בקטע מפחיד. אני רציתי ללכת לאמא שלי, כאילו לרמוז לה, אמא את שומעת, אני התחלתי לראות סדרה על ילד אוטיסט, ורציתי שזה יצא ממנה, שכאילו לדובב אותה. היא לא הבינה את הרמז. בגיל 17 הייתי אצל ההורים בחדר, יום אחד, פתאום. והם הסבירו לי, עודד, בטח שמת לב שיש לך קושי בזה ובזה, אז יש לזה שם. זה קיבל יותר שם אחרי הצבא. בכיתה ט', אחרי שכבר כאילו אמרתי משהו פה suspicious,
פה חשדתי. כן, פה חשדתי. והזקנה התפצלה לשתיים גם, לא משנה. רק כאילו שנים אחר כך, כשהגעתי לאינטרנט, גיל 18, אמרתי, אוי, אז זה מה שקורה איתי. איפה לא אמר לי? בגיל 18-19, כאילו קיבלתי אבחון. הוא אמר לי זה סוג של אוטיזם, מאוד נעלבתי, כאילו מבחינתי הוא קילל אותי. ופשוט ברחתי מהמשרד שלו ולעולם לא חזרתי אליו. בקיץ, בין ח' לט', בחופש הגדול, כבר העזתי לשאול את אמא שלי ישירות, והיא ענתה לי שכן, אני מאובחנת. שמחתי מאוד שסוף סוף אומרים לי מה הבעיות איתי. מי זה אודי? הקלה, כאילו חתיכת הקלה, לדעת שכאילו יש לי טייטל, שכאילו אני לא סתם שונה, כי לקשיים שלי יש שם. אחרי שאני את זה פסיכולוגית, הלכנו לבית קפה, כזה סוג של לחגוג את זה, אבל הרגשתי מה זה מבואס. כי זה היה כזה... באמת? אני באמת כזה... דפוק? מצד אחד הייתי באמת עם הקלה להבין שזה למה, אבל מצד שני זה היה בקטע של מה, עכשיו אני אסתובב עם הטייטל הזה ולהגיד, יש לי אוטיזם, כאילו, יש לי משהו עם זם בסוף. עוד שאלה? תורך? כן, בואו נראה את הפתק. יש לך שאלה פה? חתיכת שאלה. צחקו עליך פעם בגלל שאתה אוטיסט? צחקו עליי הרבה פעמים. אני חושב שאתה לי אוטיסט שלא צחקו עליו. היו פעמים שלא הבנתי נכון סיטואציות, הגבתי לא טוב, ואז צחקו עליי. ילדים? צחקו עליי שאני חננה. צחקו על הגמגום שלי. לא משנה מה אני אגיד, אני המוזרה עם הסייעת ועם הקשיים. צחקו עליי המון שאני מעופף. חטיבה, אני רואה ילדות שנטפלות עליי, חוסמות לי את המעבר. ואני כל הזמן נפלתי לעניין הזה של להתעצבן עליהם, למרות שבמידה מסוימת ידעתי שהם עושים את זה בכוונה. דיברתי בשפה גבוהה, הייתי אומרת הנני ולשווא. נתתי להם כל מיני העלבות, כמו כאילו, לך דחוף ראשך בתוך דלי מים, שאני חושבת שזה ציטוט מדיח טרמפיסט הגלקסיה. רבנים היו מקניטים אותי על זה והייתי צורחת עליהם בחזרה. שכנים רצו לשחק כדור וזה, כמו איזה אחד באמצע. בוא, תבוא אלינו לדירה ונביא לך. ואז הגעתי, אופס, הכדור היה בצד השני של הבית שלנו. ואז אמרתי אותו בול, אז הלכתי שוב. וכן, ככה זה המשיך. זה היה נורא מבאס. זה אפילו משפיל. צחקו עליי הרבה פעמים, בעיקר ילדים שפוגשים אותי בגני שעשועים. פעם שמעתי ילד אומר שצריך לשים אותי במוסד למפגרים. אני לא חושבת שאי פעם צחקו עליי בגלל שאני על הספקטרום, כי כשצחקו עליי זה היה בתקופה שלא ידעתי שאני על הספקטרום גם כן. אחווה? מן הסתם אף אחד שם לא ידע שאני אוטיסט. אני בעצמי גם, אז... חשבתי שלא מקבלים אותי כי אני יהודי, או כי לא יודע מה. כאילו, אחרי שאני אמרתי שאני אוטיסטית, פחות צחקו עליי. כאילו, צחקו עליי דווקא לפני שידעתי על זה. הרבה אנשים כאלה הם סולחים להתנהגות מוזרה, רק כשהם יודעים שזה מגיע מישהו על הספקטרום. וזה לא בסדר. אתה לא תמיד יודע אם מישהו על הספקטרום או לא. כאילו, זה טיפה מתנשא. כאילו, אני הולך להעניש אותך להתנהגות המוזרה שלך, אלא אם כן יש לך פתק מהרופא שאין לך ברירה להתנהג ככה. פשוט אל תעניש מישהו על התנהגות מוזרה. הלוואי והיו רק צוחקים עליי. צוחקים זה מעליב. אבל כשמרביצים לך ומשפילים אותך, אז כבר אין לך איך להתמודד עם זה. ספקתי את העלבונות, אם אנשים הטביעו אותי בבריכה, הפשיטו אותי, הכניסו אותי לחדרים ונעלו אותי בפנים, ומורים שקראו לי בשמות. בכיתה ב' קשרו אותי לעץ. אני לא זוכר באיזה הקשר זה היה. האם נתתי להם כי חשבתי שזה מצחיק, או שהם עלו עליי כי הם ראו שאני חלש, אבל זה קרה. מורים באו לעזור לי, ואני פשוט בכיתי, נררתי בבכי מזה. עובדה שזה נשאר לי 20 שנה אחר כך. זה את עכשיו, לא? 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן. יון, יש לנו עוד שאלה. 1, 2, 3, ו... כן. שאלה טובה. למה את עושה תנועות מוזרות לפעמים? כאשר אני לחוץ, אני זז הרבה את הידיים, את האצבעות, או יש לי תנועות בצד ככה. לפעמים משחקת עם השיער, לפעמים משחקת עם הרגליים שלי. אני עושה תנועות. יש הרבה אוטיסטים שמנפנפים בידיים, גם לי זה היה. אני כאילו כשהייתי שמחה, חשבתי אולי לעשות...
התנועות הכי מוזרות שאני יכול לזכור את עצמי עושה, זה פשוט מרחרח לעצמי את הידיים, אחרי שמישהו לחץ לי את היד. הייתי חייב לוודא שזה אותו ריח בכל הגוף, או שזה לא בסדר. אני עושה תנועות שמרגיעות אותי, כי הגוף שלי לפעמים מרגיש משוגע וחולה. רגע, אני חושבת שליונתן יש המשך. כשהייתי ילד קטן הייתי דופק את הראש שלי אחורה. עד כדי כך שזה שינה לי את העצם של האוקסיפיטוס, כאילו של הגולגולת. כדי לעזור לך לאזן את הקליטה החושית, הרבה פעמים תנועות חזרתיות מרגיעות אותך. זה משהו שמאוד אהבתי, ולפעמים אני אוהב לעשות את זה, כאילו דפיקות קטנות ככה בקיר מאחורי, אם יש קיר. כשאני מרגיש משהו בנפש, זה מתבטא במהירות האור בגוף. זה לא משהו שאני תמיד יכול לשלוט עליו. למשל, כשאני מתרגש, אז זה בא ממש... יכול הגוף הוא משתתף בדבר הזה. למשל, כשאני רוצה להתרכז, ועושה כל מיני כאלה. יונתן הוסיף, חשוב לשמור על שפיות, והתנועות עוזרות. היום אני כמעט משתדלת לא לעשות תנועות מוזרות, אבל כשהייתי ילדה, אז אמא שלי העירה לי על זה, ולמדתי מאוד מהר להפסיק עם זה. כשאני לא בולם את זה ואני מצליח להוציא את זה, אז אני מרגיש עם יותר טוב. זה מעניין, זה כאילו התנועות שנראות לעולם כאילו שאני משוגע, הם אלה שעוזרות לא לשמור על השפיות, זה... אז עכשיו תורך, לא? כן. המשפחה שלך עוזרת לך איך? המשפחה שלי מהממת. תמיד היו שם. בלעדיהם אני לא הייתי פה. היא עוזרת לי כמעט בכל תחום החיים. אני חלק בלתי... לחצת עם האף עכשיו. הם האנשים שאני יכולה לסמוך עליהם, שהם לא הולכים כאילו לנטוש אותי או להיעלב יותר מדי, שהם לא ירצו להיות חברים שלי יותר. אבא שלי הוא נמוך קומה. הוא דוחף את זה עליי נראה כמו שהוא דוחף את זה על עצמו. הבת שלו מושלמת, לא משנה מה, תעשי, תצליחי, תלכי עם סיגרות רגילות, תעשי כמו כולם. תרגיש נוח עם מי שאתה, ותוך כדי החברה גם כן תתחיל להרגיש בנוח איתך. התחלתי ביקורתית על עצמך יותר מדי. את בן אדם מהמם, מושלם, טוב, אני לא מושלמת, אבל כאילו, זו אימא, אז בסדר, שתגיד מושלם. המשפחה עוזרת בהמון דרכים, אני חלק בלתי נפרד ממנה, וזה העיקר. אבל לפעמים אני מרגישה שהם יכולו להתחשב בבעיות שלי יותר. בין אם זה כאילו לא לכעוס כל כך הרבה במצבים חברתיים. כי לפעמים אני עושה משהו, ואני מרגישה כאילו אני במצב חברתי, ואני מדברת בכיף, והכל נחמד וכזה, ואז אני חוזרת לאוטו עם ההורים, ואומרים לי, ענבר, מה זה היה? זה היה איום ונורא, את לא יכולה להתנהג ככה. אני ראיתי את ההורים שלי לפעמים פשוט מורטים שערות, לא יודעים איך לעכל את זה, אבל הם אמרו לי משפט נורא יפה, הם אמרו, אתה שינית אותנו לטובה, אנחנו צמחנו בזכותך. אני שיניתי את המשפחה, היום הם מקבלים אותי. אני מקווה שכל מי שרואה את זה בבית, ויש לו ילד כמוני על הרצף, אני מקווה שתיתנו לילד הזה את כל האהבה שלכם, ותצמחו כמו שהוא צומח. אין לי קשר עם המשפחה שלי. זה סיפור שלאו דווקא קשור לאוטיזם, או שכן. המשפחה שלי זרקה אותי מהבית. התנתקתי מהמשפחה שלי לפני שנים רבות, כי חוויתי אלימות בילדותי ולא היה לי כל כך כיף. המשפחה הביולוגית ויתרה עליי כי הם הסתכסכו ביניהם, אז נתנו אותי לאימוץ. ההורים המאמצים רצו ילדים רגילים, הייתי ילד שונה וחריג מדי, ופשוט המשכתי את החיים שלי, בתוך הבועה שלי, ובאיזשהו שלב ההתעללויות מצב אב הלכו וגברו, ואז אני נמלטתי מהבית, הייתי גר תקופות ברחוב, תקופות אנשים אחרים מצאו איפה לשכן אותי. בוא חבר, יאללה, בוא נמשיך. דרכתי פה על מוקש, אם היו לך... שאני אקריא? תקריא את. אם יהיו לך ילדים, היית מעדיף שיוולדו רגילים? זה משהו שאני כן מחכה לרגע הזה, שאני אהיה בשלב הזה בחיים. אני לא יודעת, אני באמת מתה, אני ממש ארצה מתישהו באתי להיכנס להיריון, שיהיו לי ילדים. כשאני אהיה אבא? אני לא בדיוק מתעניינת בהולדת ילדים מאיזשהו סוג. אני לא יודעת עד כמה אני פתוחה נפשית להתמודד כמו שאימא שלי התמודדה איתי.
לפחות בשלב זה בחיים. לפני שיהיו לי ילדים, אני רוצה לקבל את עצמי ב100%. ברגע שזה יקרה, אז אני אהיה מוכן להיות אבא לכל דבר ולכל אחד. עד אז אני פשוט צריך לנהל מאבק עם עצמי. אוטיסטים לא הייתי רוצה שהם יהיו. לא הייתי רוצה שיהיה להם את הקשיים ואת הדחייה ואת המאבקים היומיומיים שאני מנהל. אני דווקא כן עדיף שיהיה אדם שהוא מהמגוון האוטיסטי. האמת לא אכפת לי. לא אכפת לי אם הם יהיו בספקטרום. כאילו, אני יכולה לתת להם את כל הניסיון שלי, ואיך להדריך אותם, איך לתת להם את הביטחון שצריך. יש לי ילד בן 10.5, ומבחינתי הוא לא רגיל. הוא יוצא דופן, הוא מדהים. אין דברים כאלה בעולם. אילו הוא היה נולד אוטיסט, לא הייתי אוהב אותו פחות ממה שאני אוהב אותו כיום. הוא הלב שלי. יונצ'יק, עוד שאלה. בוא נשים את הלימון בצד. כן, שאלה הבאה. אוי, זה לפני האחרונה כבר. שאלה נהדרת. זו שאלה שהיא ממש טובה. אני אוהב אותה מאוד. מה אני צריך לדעת כשאני פוגש אותך? מה יכול לעזור לך? אינסטינקט הראשוני שלי, של מה אתה תעזור לי, אני לא מכירה אותך, אני לא ביקשתי ממך עזרה. אני בן אדם שיכול להסתדר לבד. האם אני ארצה משהו ואצטרך עזרה במשהו, אני אבקש כבר. מצד שני, יהיה נחמד אם פשוט תתחשב בעניין שאולי יש לי בעיה ולא תשפוט אותי כל כך קשה. הדבר הראשון שאתה חייב לדעת עליי, זה שלא תהיה לי תשובה לכל דבר שתגיד. זה שאני לא נראה איתך, זה לאו דווקא שאני לא איתך. לא להתעצבן אם אני שואל הרבה פרטים, כי הדרך שלי באמת להבין משהו זה להרכיב את התמונה מחלקים שונים. ייתכן שדברים שהם מאוד פשוטים לא יהיו מובנים על ידי, כמו שהיית מצפים מבן אדם אחר. לא לראות את זה מוזר אם אני מעדיף שהתקשורת לפעמים תהיה בכתב. אל תצעק, כי אני רגיש לצעקות ולרעשים. אל תיגע בי, אלא אם כן הזמנתי אותך או אותך. אני יכול לקרוא שנוגעים ועוד שנוגעים, אבל אני לא יודע מה זה אומר. וזהו. כן. אל תתעצבן עליי אם אני מכבה את האור. אם אתם לא אוהבים אותי, ואתם רוצים שאני אלך, תגידו לי את זה, לא להסתמך יותר מדי על סאבטקסט שכולם מבינים. אני הולך לאיבוד בדו משמעות. אתה רוצה להגיד לי? תגיד לי. יותר חשוב זה שמי שיושב מולי פשוט ידע שהוא יכול להרגיש בנוח איתי. אם אתה מביא את מי שאתה, אני אהיה מי שאני. אם אתה הולך לזייף איתי, רוב הסיכויים שאני פשוט אנטוש אותך באמצע. טוב, לא באמת, אבל אתה יודע. כן, השאלה האחרונה עכשיו. שאלה אחרונה. שאלה אחרונה. אתה באמת לא מרגיש את הרגשות? אני הכי מרגישה רגשות, אני מרגישה יותר מדי דברים. מי הביא את השאלה הזאת? אני הייתי הבכיינית של הבית ספר. סליחה שאני צוחקת, זה פשוט... כן. אומרים שאוטיסטים לא מרגישים, כי הוא מתארים אותם כמו איזה רובוט, כמו שלדון מהמפץ הגדול. וואי, כשאנשים אומרים שאוטיסט זה לא מרגיש כלום, זה הכי נורא. בעיקר כשאומרים את זה לידו וגם לא מדבר. אני מרגיש... תמשיך. אני מרגיש הכל. הכל. אולי אני אפילו מרגיש יותר מבן אדם נורמלי כביכול. אני מרגיש רגשות עזים בכל הגוונים ובכל הסיטואציות. אני מרגיש מה אומרים מאחורי גבי. אני מרגיש מתי אני רצוי, מתי אני לא רצוי. אני רק לא יודע איך להתמודד עם זה. זה פשוט מציף את כל הגוף שלי. אם אני אהיה שמחה, אני יכולה להיות באובר שמחה. אני מתלהב יותר על המידע, עצוב יותר על המידע, הכל יותר על המידע. והמוח שלי לא יכול תמיד להתמודד עם זה. אנחנו לפעמים רוצים לצרוח את זה, אבל אנחנו למדנו מהחברה שצריך להסתיר את זה, וזה אצלנו יש רק שחור ולבן, או להראות את כל הרגש, או לא להראות כלום. ועדיף לא להראות כלום, כי אז לפחות הסדה של אני משוגע וכל הסטריאוטיפים לא תיפול עליך. אני אסתכל איך אחרים מגיבים, וכדי למצוא חן, אני אתכנת את עצמי במודע, כדי לתת את מה שמצפים. אבל באיזשהו שלב, פשוט מישהו יעצבן אותי, סיטואציה מסוימת ממש תעצבן אותי, ופשוט כל האוטיזם מתפוצץ החוצה. זה עלול לצאת בבום, זה עלול לצאת בעצמה כל כך אדירה של רגש, אנשים ירגישו את הצפה הזאת ויברחו. רק אחרי שהכעס חולף, ואני נרגעת, אז אני מתחילה להרגיש המון בושה, והמון חרטה על איך שהתנהגתי. וזו אחת השאלות שהכי חשובות לתת עליה תשובות.
כי ברגע שאתה חושב שבן אדם על הרצף, אוטיסט, לא מרגיש שום דבר, אז אתה הופך אותו לחפץ. וברגע שאתה מנטרל את זה, ברגע שאתה אומר, זה בן אדם כמוך, וכל מה שתעשה לו, הוא ירגיש. זה ינפץ את אחת הסטיגמות הכי גדולות על הרצף. איך היה לך? נחמד. תודה רבה, רבה, רבה. שמחתי להיות פה. שמחתי גם להיות פה. חשוב לי לעורר איזושהי מודעות, כאילו, כשאומרים לי, לא רואים עלייך וזה, זה כאילו, זה לא בגלל שרואים, זה בגלל שקשה לי קצת יותר דברים. דווקא נחמד, כי ממש שקט פה. אבל יפה, דיברתי כל כך הרבה. היה מרתק להקשיב. תודה רבה. תודה, אתה רוצה להגיד שלום? שלום. ביי ביי. אחרייך, כן? צריכה להוריד כאן את האיפור, דבר ראשון.